היום נראה איך אנחנו בוחרים עמודות ספציפיות או משנים עמודות, מסירים עמודות. ניכנס לאתר, ניכנס לבחירה וסידור עמודות, ניכנס לדוח. רגע, יש לנו את העמודות שלא רואים ואת העמודות שבפועל. בצד ימין אנחנו רואים פה עמודות מוצרגות שבפועל, וגם הסדר שלהם, קודם כל קו, רכב, כיוון. יש לנו אפשרות לגרור לאיפה שאנחנו רוצים, יש לנו אפשרות להסיר בצורה של גרירה או להוסיף בצורה של גרירה. יש לנו אפשרות לבחור לעשות הסר, וכנ"ל לבחור לעשות אוסף. יש לנו הסר הכל, אוסף הכל. יש לנו אפשרות עוד עם קונטרול. קונטרול אני לוחץ כרגע, אתם לא רואים את זה בסרטון, אבל אני לוחץ קונטרול, אני יכול לתפוס כמה ולגרור אותם. אותו דבר כנ"ל פה בצד השני, אני יכול לתפוס כמה ולגרור אותם, ופה אני כאן כמובן משנה את הסדר. כשאני רוצה לשמור, אני עושה שמירה, נשמר בהצלחה. עכשיו בואו נשים לב שפה למעלה יש כאן עוד איזה דרופ דאון, הוא מראה לי level 1, זה אומר שלדוח הזה יש רק level 1, אין לו שתי לבלים. למשל אני אבחר דוח עם שתי לבלים. בואו נראה פירות משימות שבוצעו, נראה לי יש שתי לבלים. בואו נבדוק, הנה יש כאן שתי לבלים. אז ב-level 1 באמת יש את העמודות האלה. בואו נעשה כאן איזה, נגיד שמשרד יהיה ראשון ונוסיף כאן את האשכול. עכשיו ברמה הראשונה אני עושה שמירה, נשמר. עכשיו אני רוצה גם לשנות את הרמה השנייה. אני אומר לך הרמה השנייה, כמו שאתם רואים, רמה שנייה השתנתה לי. כלומר גם פה אני יכול להגיד לו מצב דלת, אני לא צריך מצב דלת 2. אני יכול להסיר, יכול לחפש פה משהו שאני רוצה. זה עקרונית מסודר כאן לפי סדר א' ב', אבל גם אם לא אנחנו יכולים לעשות חיפוש. להסתכל בחיפוש של הדפדפן, מקטע כבר מזהה לי. אם יש לי כאן עוד איזה משהו, אני עושה נקסט, הוא פשוט יגלול לאן שצריך. למשל זמן נגיד, לדוגמה זמן, יביא לי את כל הדברים שיש. בואו נראה, הופ, הנה קפץ לעלה. כלומר אפשר להשתמש גם בכלים של הדפדפן עצמו כדי להגיע לנתונים אצלנו פה באתר. שאני רוצה לשמור, אני עושה שמירה, נשמר. כלומר על כל רמה אני חייב לשמור בנפרד. כלומר אם הייתי ברמה לדוגמה 1 ושיניתי, ואז אני אומר טוב עכשיו נלך לרמה 2, אז לפני שאני עובר אני חייב לשמור, כי אחרת זה לא יישמר לי. כלומר על כל רמה הוא שומר בנפרד. בואו עכשיו נבדוק שזה ירד כמו שסידרנו. יש כאן אמרנו שפה ברמה הראשונה יש לנו אשכול משרד, וברמה השנייה יש לנו מצב דלת 1. רק בלבד פירוט משימות שבוצעו. בואו נלך לבין ריפורט למשימות, פירוט משימות שבוצעו. הנה, כמו שאנחנו רואים, אשכול במשרות בדיוק לפי הסדר שעשינו את זה. אם ניכנס פה עכשיו לפרטים, נוכל לראות שיש כאן רק מצב דלת 1 בדיוק כמו ששינינו. אני מקווה שתצליחו ושיהיה לכם בהצלחה.